שבוע טוב, אחותי היקרה, אחותי היפה. איזה כיף לפתוח ביחד את השבוע. תגידי, הרווחנו שעה או הפסדנו שעה? כשמוזיזים שעון לחורף, זה מפסידים או מרוויחים? תלוי איך מסתכלים על זה, נכון? ככה זה לגבי כל החיים. ועכשיו אנחנו פותחות שבוע, ויש לנו תפילה גדולה בלב, שהשבוע הזה יהיה מלא גשמי ברכה. מלא שפע, מלא רחמים, מלא חסדים, מלא בישועות, בניסים גדולים. כן, השבוע הזה. איך משיגים את זה? איך מקבלים את כל האור הזה? יש דרך נפלאה. הסוד שלה זה כוח המחשבה, כוח הכוונה וכוח הדיבור. בעצם, במילים אחרות, התפילה. תדעי לך שיש ערך גדול לדברים שאת עושה בבוקר. בתחילת היום, בתחילת השבוע. ובשביל זה, אני פותחת שבוע עם תפילה של ברכות השחר, פותחת כך כל יום, ואומרת, ותנני, ותנני היום ובכל יום לחן, לחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואי, וגומלני חסדים טובים. תגמול אותי חסדים טובים. תיתן אותי לחן, כולנו רוצות חן, לחסד, לרחמים, בעיניך ובעיני כל רואי, וגומלני חסדים טובים. להגיד את זה בכוונה, בכוונה, במחשבה, עם רגש של ביטחון, שבאותו רגע שאת אומרת את זה, השם גומל לך חסדים טובים. וזה אומר הרי הקדוש, בזמן שאת מברכת את הברכה, ברוך אתה השם, משם השם, גומל חסדים טובים לעמו ישראל. עכשיו גומל, לא יגמול לך. הרגע מותק, שאת אומרת את הברכה הזאת, אומר הרי הקדוש, נפתח עלייך שפע של חסדים, שמהחסדים האלה יכולות להיות לך ישועות ענקיות. אז כשתגידי את זה בבוקר, ובטח אולי כבר אמרת היום, ברוך אתה השם, גומל, עכשיו גומל, תכווני, תהי ברגע של ביטחון, תדעי שהרגע גומל לך חסדים. מה זה חסדים? על עצומים, טובים לך. ואז את ממשיכה. יהי רצון שתצילני היום ובכל יום ביום, מהזה פנים, מהזות פנים, מאדם רע, מיצר רע, מחברה. אין כמו ברכות השחר. זה בוסט חזק לכל היום. זה פותח לך לכל היום. זה משנה את כל היום. זה משפיע עלייך שפע לכל היום. נאמרות בברכות השחר, פוקח עיוורים, תפקח לי את העיניים. שעשה לי כל צורכי, תדעי לך, הוא עשה לך כל צורכך. השם מביא לך כל מה שאת צריכה, לא חסר לך כלום. לא חסר דבר בבית המלך. פותחת את היום עם תפילה, במחשבה, בכוונה, עם רגש של ביטחון, אומרת את התפילה בביטחון, יודעת את דברי הארי שעכשיו מושפע עליי, הוא גומלני חסדים טובים, והשם גומל לך חסדים טובים, ויהיה לך שבוע מלא אור, מלא ישועה, מלא ניסים, מלא בשורות טובות. Moment of wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.